וואלה, חיים יפים, על הכיף. תמיד יהיה לך טוב. אמן, חן למור. תודה רבה. רק טוב יהיה לך. חן למור, תודה רבה. יופי. או! ברוך הבא. ברוך הבא. מה? תענוג, שלום צדיק שלי. רבי שמואל, למה אתה יושב שם? ברוך הנמצא. למה אתה יושב שם, רבי שמואל? כן, בוא מול, בוא. הוא יושב במולי. רגע, אני תושב פה, נראה מה אני אראה אותך. כן, שם, כן, בדיוק מולי. יפה, על מי נאמר והוא יושב ממולי? תגיד. על מי נאמר? פלא עליך. מי? מי מול? בלק, חזק וברוך, בלק, חזק וברוך. הנה הוא אמר החכם. כן, טוב. ברשות כל הקהל, שלום, מה שלומך צדיק? ברשות כל הקהל הקדוש. שלום ידידי, לרפואת מרדכי בן רחל, שלח לו השם רפואה שלמה בקרוב, אמן. אילן חיים בן שולמית, רפואה שלמה. התורה מספרת, שלום צדיק, שישי, אבא של דוד המלך, הוא שולח אותו להביא קצת אוכל לאחים שלו בשדה המלחמה. הוא אומר לו, תיקח קצת חריצי חלב, תיקח להם קצת חלב, תיקח להם קצת לחם, שיהיה להם מה לאכול. ודוד המלך עוזב את הכבשים, עוזב את המרעה שלו, הוא הולך לכיוון האחים שלו. כשהוא מגיע לשם, הוא רואה את גוליית. הוא שומע את גוליית מחריף מערכות אלוקים חיים. הוא שואל את האנשים, למה הוא מקלל ואף אחד לא עושה לו כלום? איך אפשר לשבת ולשתוק? שלום עליכם. אז הם ענו לו, כולם מפחדים. תראה איזה גודל הוא. התורה מספרת על גוליית שהיה גבוה 6 אמות וזרת. 3 מטר הוא היה. 3 מטרים היה הגובה שלו ועוד זרת. אז אמרו לו, כולם מפחדים. אז אמר דוד המלך, אם מפחדים אני פה, תגידו למלך שאני מסכים למות בשביל זה. תנו לי אותו. מפה לשם אומרת התורה, המילים של דוד המלך, אני רוצה את גוליית, התחילו להתפזר שם בין האנשים, וזה הגיע גם לאוזניים של האחים שלו. היה לו אח הבכור שלו, קראו לו אליאב. זה אח שלא היה כל כך מסמפת את דוד המלך. כמרה אומרת שדוד המלך היה יושב על השולחן לאכול, הוא לא היה אוכל אחריו, הוא אומר, תנקו, הוא אכל פה, אני לא רוצה לאכול משולחן כזה. זה אוכל של ממזר. ואוכל פיתי לבדי, אכל לבד. סבל דוד המלך. ואז שומע אליאב את מה שאמר אח שלו, תודה רבה, זכה לחיים טובים רבי שמעון. והתחיל לצרוח עליו. דעת כולם, דוד המלך עומד, כזה נמוך. מה יחרף אליאב בדוד? והיא אומר, למה זה ירדת? ועל מי נטשת את הצון? אני ידעתי את זדונך ואת רוע לבביך, אמר לו. צועק! אני מכיר את התרגילים שלך, זה לא מהיום. אתה חיפשת רק סיבה למסיבה איך לברוח לאבא מהעבודה, להשאיר את הכבשים וללכת, חיפשת איפה ללכת, אטרקציות. אני אראה לך, חכה. אבל דוד המלך שתק. הוא לא שתק כך עכשיו. דוד שותק כרגלו, הוא כבר 28 שנה שותק. 28 שנה דוד המלך מקבל צעקות ושותק. עובר הסיפור הזה, אחרי שאחיו נהיה אדום וצעק עליו צעקות, התורה מספרת עוד סיפור. התורה אומרת שדוד המלך, שישב בבית שלו, שמואל, הקדוש ברוך הוא שולח את שמואל, לך אל ישי בית הלחמי, כי ראיתי בבניו לי מלך, לך.
אחד מהילדים שלו, שלי, אני רוצה אותו. וכולכם מכירים, עובר אחד אחרי השני, לא זה, לא זה, זה גם לא. אולי זה, זה גם לא. שמואל הנביא מעביר אחד אחרי השני, לא זה, לא זה, לא זה, לא זה. כולם לא זה בחר השם, לא. אבל לאח הבכור לא כתוב לו זה בחר השם. אל תביט אל מראהו ואל גבה קומתו כי מאסתיהו. הוא נכנס אליה והוא יפה תואר. ושמואל הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, אולי זה. יש לו פנים של מנהיג, הוא מעניין, הוא חכם, הוא קריזמטי. הוא אמר לו, לא, זה לא. אבל לא בגלל שלא בחרתי אותו. את אלה האחים שלו, אני לא בחרתי, הם לא ברשימה. הוא? אותו לפני כן הוא היה ברשימה. אתה רואה את הבחורצ'יק הזה, קוראים לו אליאב? אותו אני כן בחרתי. הוא היה אמור להיות משהו גדול. זה היה אמור להיות משהו גדול. בחרתי אותו פעם. אבל אני התחרטתי. אותו? רציתי פעם, עכשיו אני לא רוצה אותו. למה אתה לא רוצה אותו, ריבונו של עולם? תראה איזה יופי. אמר לו, לך תראה איך הוא צעק על אח שלו. לך תראה, קצת מישהו יציק לו, לך תראה איך הוא נהיה אדום. הם אנשים שלא יודעים, אנשים כאלה, שלא יודעים לעצור את עצמם. אנשים שמה שיש להם בפה, הם אומרים, מה שיש לו בפה? הוא אומר, אני אין עסק עם אנשים כאלה. יש אנשים בעולם שמצליחים לעצור את הפה שלהם בשעות של כעס, הוא יודע לשלוט עליו. להם אני אתן את הגדולה. זה לא. מי שיש בו כעס, שמואל, הוא תמיד יפסיד. אומרת הגמרא, מה הסיפור הזה שסיפרתי לכם? שאפילו אם פוסקים לו גדולה מהשמיים, יש בן אדם, כתבו לו שבשבוע הבא יקבל הצלחה, בשבוע הבא יצליחו את הבת שלו, בשבוע הבא יהיה לו טוב, יהיה לו קידום בעבודה. אומרת הגמרא, אפילו פוסקים לו גדולה מהשמיים על הכעסים שלו, אבל הוא כעס עכשיו על הנרבים שלו, הוא יאבד את הכל. יקחו לו את זה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לשמואל, אתה רואה, אני רוצה את זה הקטן. אתה רואה את הקטן שמה? את הקטן הזה, אותו אני רוצה. אתה יודע למה רבי דוד? כי הוא יודע על אשתו גם שהוא יוכל להחזיר. אני, יש לי מה להגיד לו, תאמין לי. תן לי לנסוע ברכב, תן לי לפתוח את החלון, יש לי מה להגיד לזה שצפר עכשיו, תאמין לי, יש לי מה להגיד לו. למה? נכון. קודם הוא נשרף. שוואי, איזה יופי. אתה רואה איזה חכם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. דוד המלך גם שהיה לו מה להגיד, תמיד היה לו מה להגיד. שתק. את הקטן הזה אני רוצה, תביא לי אותו. היו אנשים, אומרת הגמרא, היו הולכים אצל החלונות של דוד המלך, חלונות. דופקים לו על החלונות. דוד, רבנו, מתי בנה בית המקדש? שהוא שואלים אותו. אך, מתי יבוא משיח? מתי בנה הבית? זה לא היה מתוך צדקות. זה לא מתוך כוונה טובה, לא מתוך צדקות, זה לעקוץ אותו, זה לצוות אותו, זה מתוך צוויתה. שהיו יודעים שדוד המלך כל זמן שהוא קיים לא נבנה בית. זה כמו שדופקים לו על החלון, אומרים לו, דוד, מתי תמות? יאללה, יבוא בית מקדש. ואומרת הגמרא, אמר דוד המלך, ריבונו של עולם, ואף על פי שמתכוונים לחיסני, אני יודע מה הכוונות שלהם. כל כך היה לי מה לענות להם, זה עמד לי על הלשון. אני היה לי מה להגיד להם, אני יודע מי אבא שלו, אני יודע מי הבן שלו. אני יודע הוא מה עושה גם. אני יודע, הוא כל היום גרד חישגד, כל היום יושב שם גרד חישגד, אני יודע. נשבע לך ריבונו של העולם שהייתי שמח. למה הם מדברים על הבית שלך? מדברים על הבית שלך, אני שמח.
לקח עט ודף ורשם, שיר המעלות לדוד, שמחתי באומרים לי, בית אדוני נלך. ריבונו של עולם, אומרים לי, בוא בית השם נלך, מתי בנה בית המקדש? שינבחו, שיגידו. יש לי הרבה מה להגיד. בוא של עולם, אני יכול עכשיו לענות להם, לעמד אותם במקום. אבל אני יודע שאתה אוהב אותי שאני שותק, אני אשתוק. אני יודע שאתה אוהב אותי שאני שותק. את הקטן הזה אני רוצה. תביא לי את הילד הקטן הזה, אותו אני רוצה. ואותו, אותו אני אפצה על כל עוגמת נפש. שאם אתה שומע, כל השתיקות האלה שיכולתי לענות, אמר הקדוש ברוך הוא, כל מה שתקת, תן לי לפצות אותך עכשיו. אתה לא תכעס? אתה לא תכעס, יכולת לכעס, אתה לא תכעס. הוא יפצה אותך. אתה לא תכעס? יש על מה לכעוס. אתה תהיה זה שיחייך בסוף. לטובתך. אתה יודע אם סיפר אברך, הוא גר בדרום. אני סיפרתי את המעשה הזה ביום ראשון. הוא גר באזור ככה, אזור מדברי כזה, בדרום שם, בנגב. ברוך הבא. הוא מספר שאשתו החליטה שהיא רוצה לעשות פסח בבית. זה השנה שעברה. צריך לעשות פסח בבית, הוא צריך ללכת להורים לשאירו פסח בבית. את רוצה פסח בבית, בוא, אבל צריך לנקות, צריך זה, צריך... יאללה. החלטת פה, פה עושים פסח. ניקיונות, מנסה, את החדר, עוזר לה, יש להם שתי ילדים קטנים שיחיו. הוא אומר, בא איזה סופת חול, ככה, את כל מה שניקינו נכלכה. עוד פעם, לך סגור את החלונות, לך תנקה את הבית, אני עוזר לה, ניקינו, היינו עייפים. הוא אומר, הגיע הלילה, אני ואשתי מרוטים. התינוקות, ברוך השם, ביום עושים צרות, אבל בלילה ישנים, ברוך השם. זה הנחת. הרדמנו אותם, היה 10 כבר, 11 בלילה, נרדמו, גם אנחנו נרדמנו, תענוג. אחד בלילה אומר, אני שומע צעקות. אני שומע צעקות. התעוררתי, אשתי התעוררה, הילדים בוכים. אני רץ, מאיפה הצעקות? לא מבחוץ. בסוף התברר שהצעקות זה... הקיר שמפריד בינינו זה משפחה חדשה שהגיעה לגור לידינו, של איזה רב אחד שהגיע. צעקות תוך הבית שלו. ואשתי אומרת, זה צעקות של רצח. אולי נזמין אמבולנס, אולי משטרה. אמר, רגע, תחכי, שאולי שאתה מבייש אותם. רגע, שומעים צעקות, שומעים צעקות. בסוף הוא אומר, אני שומע, זה לא משטרה, זה, אני שומע שם אחד הילדים צועק צעקות על ההורים, שם מרחם. אשתו אומרת לו, מה נעשה, נדפוק להם בדלת, נלמד אותם לקח, ת, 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 אמר לה, אשתי, את לא יודעת מה הם עוברים, די, נחכה, הכל יהיה בסדר, די, חד פעמי, נגמר. באמת, אחרי שעה, שקט. נרדמו הילדים, הם נרדמו, קם בבוקר, עייפים. בלילה הרדימו את התינוקות, נקיות לפסח, מנקים. חד בלילה. כן. מלחמה. צעקות, צעקות. הוא קם, הוא נבהל, הילדים נבהלו. והוא קם, כולו עצבני. כל שאשתו עכשיו תתעצבן, הוא מתעצבן. תגיד לי, זה רב זה, תגיד לי, בא לפה רב, אני חיבלתי אותו, זה צורה זה. מה, הוא לא יודע, אנשים פה ישנים, איזה מילים, הוא אומר, אני שומע, איזה מילים, שם את האוזן, איזה מילים, טוב שהילדים שלנו לא שומעים, לא מבינים. עצבני! תקשיבי, אני עכשיו, אני לא אתן לו לעבור עוד, לתת לי לעבור עוד לילה כזה. אני הולך להראות לו מה זה עכשיו. פוק לו בדלת, כל מה שיש לי להגיד לו בפה, אני אגיד לו. אשתו ראתה אותו ככה, אמרת, קודם כל תירגע. אתה בעצמך אמרת לי, מי שכועס בסוף נופל לבור, אתה לא תמיד אומר לי? די. מה די? אמר, תקשיב, אתה לא יודע מה, מי אמון, נכון, צעקות, חכה. זה לא צורה, 2 בלילה הם צועקים, נכון? לא ככה. לא יודע איך הוא מספר, נרגעתי, לא נרגעתי, כועס. אמר לו, תקשיב, בוא נצא מהחדר, בוא נעבור לישון כולם עם הילדים בסלון. עזוב, מחר נראה מה נעשה. אני אעבור בגדלם לסלון, תקשיב, ת, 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 יאללה, שלום עליכם.
הוא מספר, עברנו לסלון, באמת אשתי הרגיעה אותי, הבנתי את עצמי, אמרה לי, גם אתה אברך, לא מתאים לך. זה לא צורה. הרגעתי, אחר כך אמרתי לעצמי, גם לא הייתי צריך לחוס באמת. מה זה, איפה אני, איפה האמונה שלי? איפה דרך הרציות שלי? מה, עברנו לסלון, באמת נהיה שקט, סגרנו את הדלת, שמה שלא נשמע, זה היה הקיר של החדר שינה. שמע רבי שמעון. נרדמנו, תענוג, לא שומעים כלום, הילדים נרדמו, אנחנו נרדמנו, תענוג! אחרי שעתיים, ארבע לפנות בוקר, הילד בוכה רעב. אשתי רוצה להכין לו לאכול, נזכרה שהבקבוק נמצא בחדר, שכח אותו שמה. נכנסת לחדר, מדליקה את האור בחדר, קופאת על המקום. היא מסתכלת על העריסה של הילד. היא מספרת, היא רואה שם עקרב, רגל אחת על הבקבוק, רגל אחת על המיטה, והאברך הזה מספר שעד היום אשתו, מרוב הפחד, והגודל של העקרב, חום כהה, היא לא שוכחת פרט אחת ממנו, הגודל של הצוותות שלו, איך הוא היה נראה, הצבע שלו, התנועות שלו, והוא עומד, והיא צעקה, צעקה אשתו, צועקת, עכשיו זה התור שואלת, צועקים צעקו, עכשיו היא צועקת. מה צעקות? הוא נבהל, הוא רץ לשם, הוא אומר, לא ידענו מה לעשות, קפנו על המקום, גם לא ראיתי עקרב כזה בחיים שלי. זאת התקשרנו למרכז של לכידת נחשים ועקרבים, הם הודיעו לנו שהם לא יכולים להגיע, אבל הם ביקשו שאנחנו נתאר להם את הסוג של העקרב. אז אומר, אנחנו מסבירים להם, זה צבע, חום, כהה, הצוותות בצורה כזאת וכזאת, גודל כזה וכזה, ישר הוא אומר להם, מהצד השני של הטלפון, תקשיבו טוב, העקרב שנמצא בבית שלכם זה לא עקרב רגיל, זה נקרא עקרב נבו ירחו. נבו ירחו, שלא תדעו גם אתם מה זה נבו ירחו, ילידים. אמר להם, זה העקרב הזה, אם חס ושלום מקיש בן אדם, זה פוגע לו בכל מערכת העצבים ומשתק אותו לכל החיים. זה שיתוק, כל מערכת העצבים משתתקת באותו רגע בלי תרופה. אז מה אני עושה? היא שואלת. גברת, מה את עושה? את צריכה ללכוד אותו. אני ללכוד דבר כזה? הסבירו לגברת, אם לא, חביבתי, חייב, היא מוצאת את עצמה אחרי 10 דקות עם צנצנת ביד, והסבירו לה איך לשים את זה עליו, שהוא לא חלילה, לא יקפוץ, והצליחה לעשות את זה. היא מספרת, הכניסה אותו בתוך הקופסה, הוא עקץ את עצמו ומת. בתוך הקופסה זכוכית, עקץ את עצמו ובעלה, אחרי שזה נגמר, תחשוב מה זה עקרב עושה נמק בכל המפרקים, אתה יודע מה זה? בעלה אחרי שנרגעו, הוא אומר לה, תחשבי, אם לא היינו עושים את הצעד הזה ועוברים חדר, אם אני הייתי הולך לצעוק עליו, ואומר לו כל מה שיש לי להגיד לו בפה, והיינו חוזרים לישון, הילד שלנו היה צריך להיות שם עכשיו. מה היה קורה לילד שם עומר בחריסה? הוא היה מקבל חלילה אבא, היה מקבל ילד משותק לכל החיים. אתה מאמין רבי דוד, אדם ישמור על השתיקה שלו, הקדוש ברוך הוא ישמור לו את הילד שלו משיתוק? הילד הזה היום בעריסה, זה סיפור שמשנה שעברה. הילד הזה היום בעריסה, הוא ימשיך לחיות בגלל השתיקות של אבא שלו ואמא שלו. אחר כך ראיתי שבדיוק ככה כותב הנועם אלימלך. נועם אלימלך כותב שאם בא לך עכשיו כעס, אל תחשוב הרבה, רק תחשוב מה אתה מעדיף, לשתוק או להתמודד עם צרות, תבדוק. תבחר אתה. אתה יכול לשתוק? אם אתה לא רוצה לשמוע משהו אחר, בוא תתמודד עם צרות. בדיוק. אתה יודע, שאלת, אני אגיד לך, בסוף התברך שהרב הזה, היה לו ילד מסכן, שהיה עושה להם הרבה בעיות להורים, לא יודע מה לעשות איתו, הוא היה צועק על ההורים שלו. עד שהם לקחו אותו לטיפול, ככה מספר האברך הזה.
וברוך השם הוא מטופל היום הילד הזה. אבל תחשוב שהם הורים שלא מסתדרים עם ילד, היה דופק גם אומר להם בדלת, אומר להם תתביישו לכם, לא מספיק מה עוברים עם הילד, גם יעבור עכשיו את הצעקות שלו. אתה מבין? כעס כמה הוא קל, כך הוא יקר. כעס הוא יקרן, הוא גובה ביוקר. אני מאמין שכל אחד פה שיושב נזכר כמה פעמים בחיים שלו הוא כעס, הוא הפסיד בחיים. פעם עם האישה בשלום בית, ופעם בעבודה התעצמנת על הבוס, זרקת לו את הסינר והלכת והפסדת עבודה, ופעם לא יודע איפה הפסדת, בכביש גם. אותו רגע שאתה מרגיש שאתה רוצה לצאת מהכלים, שאתה רוצה להגיד כל מה שיש לך בפה, רבי שמעון, רק תחשוב דבר אחד, שעל כל מילה בכעס שאתה תוציא, זה על חשבונך אחר כך. כל מילה אתה משלם עליה על חשבונך. כמה דברים טובים היו אמורים להגיע עליך, ועכשיו הדברים הטובים האלה יעברו לאנשים אחרים. למה? תזכור כל ניסיון שהקדוש ברוך הוא יביא לך, שמישהו יציק לך, זה לא הוא. אם אתה אדם קצת מאמין, זה יכול להיות מישהו אחר, זה לא משנה. לא אמרו לוליאנוס ופפוס, אותם צדיקים, לא אמרו לאותו קיסר שהלך להוציא אותם להורג, אמרו לו, זה בסדר גמור, אתה בכלל לא קובע, ככה השם רצה. דובים למקום. למה אתה קובע? אתה. אם הקדוש ברוך הוא לא יהרוג אותו במחלה, יהרוג אותו שאוטובוס ידרוס אותו, מה זה משנה? ככה השם גזר לו. תדע לך, אם זאת לא אשתך, זה יכול להיות באוטובוס, מישהו, עכשיו הקדוש ברוך הוא, נהג אוטובוס, צפור לך, יציק לך. אם זה לא הוא, זה מישהו אחר. היום זה אשתך, מחר זה מישהו צופר לך, ומחר זה הבוס בעבודה. נכון רבי שמעון? הקדוש ברוך הוא רוצה אנשים ככה נחמדים, נחמדים. נחמדים. אני פעם קראתי בעל הראשית חוכמה, הוא מספר שהיה חסיד אחד שקראו לו רבי יעקב אשכנזי, דומה לרבי יעקב שכנזי, נכון? זה דומה, הנה היה עוד אחד. אומר שהיה מקובל גדול, שמע רבי אפרים, הוא היה מקובל גדול, ובכדי לקבל איזה חסיד אחד לישיבה שלו של המקובלים, הוא בחן אותו. מה היו הבחינות שלו? הוא אומר, הוא שלח שיכנסו להכעיס אותו, לראות אם הוא יכעס. שם לא מקבלים בחינות עם שכל, לא מעניין שלום צדיק, לא שכל. שם רוצים לראות ברקסים. בוא נראה כמה אתה יכול לעצור את עצמך. הוא מספר שניסו אותו פעם אחת, את אותו חסיד, והכביסה שהייתה לאשתו, שתתה למטה, שפכו לה עליה איזה מים ככה מלוכלכים. הגיע לבית, אשתו אומרת לו, תראה אלה השכנים החדשים, בוא תראה מה עשו לנו. אמר לה, אשתי צדקת, אתה יודע, זה עכשיו חדשים, שכנים חדשים, אולי לא שמו לב, למה תכעסי? אוה, זה מבחן ראשון, הוא לא יודע, עבר. הלכו לראש ישיבה, הלכו לבעל רבי יעקב שאשכנזי, אמרו לו, תראה, שפכנו לו על הכביסה שלו, ולא כעס. אפשר לקבל אותו? אמר להם לא. תיבא, עוד פעם. הלכו בשבת, קליפות של גרעינים זרקו לו למרפסת, מלמעלה. כל מה שמפצחים למטה. הוא מסתכל, רואה איזה ילדים זורקים קליפות של גרעינים. אשתו אומרת לו, נו, עכשיו מה תגיד על השכנים שלך? תקשיבי, אני לא דיברתי איתם, אולי לא שמו לב, אולי זה... דרך היה דרכי נועם, נכון נתיבותי השלום, לאט לאט. אני אדבר איתם. תדבר איתם, מתי תדבר איתם? הרגיעה אותה, נרגיעה, הנה ניסיון מספר 2, עבר. עבר ניסיון מספר 2. חזרו לראש הישיבה, אמרו לו, הרב, אפשר לקבל אותו. אמר להם, לא, עוד אחד. מה זה רק 2? לכו תראו אם כעסן, יהיו כעסן. הלכו פעם שלישית, סגרו לו את המים. באמצע המקלחת, אומר החכם.
באו, מה זה? אמרו לו, סליחה, לא שמנו לב, מחילה, לא ידענו שזה הקו שלך. לא קרה כלום, לא קרה כלום. בסדר, הכל בסדר. שתהיו בריאים, העיקר שיהיה לכם טוב פה בכניסה איתנו, שנחיה בשלום. גם מה שהם הקליפות של הגרעינים, אני מקווה שתשימו לב קצת, אשתי מתעצבנת, אם אפשר. כל אחד ישים בבית שלו. הלכו אצלו, ככה אומר הראשית החוכמה, שש פעמים. לא מתעצבן. פעם השביעית, אמר להם הרב, עוד פעם אני רוצה. הפעם השביעית עשו לו שם, אני לא יודע מה עשו לו שם, כנראה רעש כל הלילה. אמר, תגידי, השכנים האלה הם עלו לי עד כאן, עכשיו אני אראה להם מה זה. איפה הם? תראי לי אותם, בוא הנה אתה, כמה אני אשתוק לך, אתה חושב? וצוחק צחקות, ו... לחץ לו ידיים השכן, אמר לו, תהיה בריא, לא התקבלת. אנחנו בחנו אותך שישה פעמים. זה היה השביעית, עכשיו היית צריך לשבת, ללמוד איתנו בישיבה עם אותם עשרה. אני אשלח אותו אליך, נראה מה נעשה. איזה יופי אתה. אתה רוצה שיהיה לך טוב? תשתוק. אתה לא רוצה שיהיה לך טוב? תכעס, תסבול. מה? כמה שאתה יכול. לטובתך אני מדבר. אז תסבול. אבל מה שאני דיברתי עכשיו חצי שעה, זה יש בזה תועלת או לא? אני רוצה לדעת. אם לא, גם אני אלך לכעוס ולצעוק. אני אגיד לך משהו, תקשיב לי, אהוב שלי. אולי זה יכאב מה שאני אומר, אבל אני חושב שכל אדם שמתחזק בעבודת השם, מתחזק. אם לא עושה משהו עם הכעס שלו, זה לא שווה כל כך, אני ככה חושב. ואם זה, אני הקטן, אני אגיד לך מה אומר רבי משה לב מססו. הוא אומר שאם אדם יטבול אלף פעם ויכעס, עדיף לא היה לו לטבול. אומר, מה הוא יועיל לך כל התעניות והתבילות שאתה עושה ואתה ברגע נהיה אדום? תאמין לי, אל תטבול, אלף תבילות, אני אמחל לך עליהם, לך. רק אם תוכל קצת לשמור בבטן שלך, יותר טוב מכל התבילות שלך בבוקר, כל הבקרים האלה. אם אתה הולך למקווה ומישהו לקח לך את השמפו, או אתה נעלי בית בטעות ואתה נהיה אדום, תאמין לי, שום מים לא יצילו אותך אתה. בוא נספר לך משהו, שמואל, כן. נכון. עלי עב, הוא סבל. תקשיב לי, אהוב שלי, תדע לך. תמיד אני רואה שכל אלו שהחליטו לשתוק או להירגע, הם הצליחו בחיים. תמיד. בוא נספר לך משהו בשבילך. תשמע משהו. זה מישהו שלח לי את המעשה הזה שבוע שעבר. קראתי אותו, אני אומר לכם, אני בכיתי. זה בן אדם עם... אני יושב, קורא, חוזר על הסיפור. לבכות. בן אדם עם שישה ילדים. אשתו לא עליכם חלתה במחלה. תשעה ילדים, יחידה, עכשיו אני אזכיר, תשעה ילדים. אשתו חלתה במחלה, שש שנים היא במחלה. והמשפחה, מה זה הלכה לאיבוד? אמא לא בבית, אתה יודע מה זה אמא לא בבית? המשפחה הלכה לאיבוד. ממש, האבא לא תפקד כמעט. לך תטפל בתשעה ילדים לבד. ולך תיסע לבית חולים, ולך תחזור, ולך תבוא, ולך תחזור. ואחד האבא הזה הגיע לאיזה תלמיד חכם גדול, אמר לו, הרב, מה עושים? אמר לו, תקשיב, קודם כל אל תפסיק להתפלל. אוך הבא, כבוד הרב. קודם כל, אל תפסיק להתפלל. כי יפה צעקה, קודם גזר דין ולאחר גזר דין, קודם כל, אל תפסיק. ודבר שני, תנסה את הצדקות כמה שאתה יכול. למרות שאדם חלילה שמצרים כאלה כבר, אני מאמין שפשטו את העור שלו על כל הטיפולים, ושקל הוא נשאר, הוא חוזר ברכב, אומר לילדים שלו, אני רוצה לעשות צדקות בשביל אמא. ואני רוצה שאמא תהיה בריאה. איך אני רוצה צדקות עם אמא? אז הוא אומר להם, אתם יודעים מה, אני אגיד לכם מה חשבתי. אנחנו נבוא לבית,
אנחנו ניקח את ה... נעשה מיון בבגדים שלנו, כל הבגדים שלכם ילדים וגם שלי שקצת מצב טוב, אפשר לתת אותם לגמח, ניתן אותם לגמח, מה שאנחנו חייבים להשאיר לנו, את השאר, במקום להתפנק, נחלק לגמחים. כן, בשביל אמא הכל, הילדים, כן, אבא, בשביל אמא הכל. מגיעים לבית, מתחילים למיין, מתחילים למיין זה לכאן, זה לכאן, זה לכאן, ובסוף מוציא 4 עסקים גדולים, בגדים חדשים. אבא זה לגמח, זה בשביל אמא. לא, לא, גם את זה אבא, גם את זה תיקח, גם את זה תיקח. לא, לזה אתה צריך, לא אבא, בשביל אמא, גם זה. 4 עסקים גדולים הוא לוקח לגמח. הוא מספר הצדיק הזה, הוא לוקח לגמח, בעל הגמח, איזה ברכות, איזה ברכות ברך אותו בעל הגמח. דרך על גמח, אני לא יודע איזה בגדים מקבל. הוא קיבל בגדים א' א'. יום למחרת, הולך לבית חולים, אומר לו הרופא, דעך, אשתך עד עכשיו המצב שלה ידרדר, אני רואה עכשיו זה עומד יציב, שתדע, לא משתפר, אבל עומד יציב. הוא לפחות שומע עומד יציב, עד עכשיו היה 6 שנים רק דרדור. עומד יציב, ברוך השם, פחות עומד יציב, אני רוצה שהיא תהיה בריאה. הוא לוקח את הילדים שלו, 4 בצהריים, אומר להם, בואו, המצב של אמא לפחות יציב, בואו ניסע למערת המכפלה. נוסעים למערת המכפלה, הוא מחזיק את הידיים של הילדים שלו, ורוקדים שם, בונו של העולם לך, אנחנו מודים. הוא מתחיל להודות לו, בונו של העולם, תודה על הילדים, ותודה על החיים האלה, וגם על התקופות שעברנו, 6 שנים הקשות האלה, אני יודע, אני לא מבין הרבה בחיים, אבל זה הכי טוב שיכול להיות. אני יהודי קטן, קטן שבמאמינים, אבל אני יודע שזה הכי טוב בשבילי. באתי לעולם הזה בשביל לעבור 6 שנים כאלה, אני מודה לך גם עליהם, ריבונו של העולם, וריקודים ושמחה והילדים שלו. הם עולים לאוטו, שמחים, הכל בשביל אמא, הכל בשביל אמא. הבן הגדול אומר לו, אבא, אני עכשיו הולך לבית. היה כל כך ככה שמח, אני הולך לצבוע את הבית. בשביל מה לצבוע? לא, אמא, בעזרת השם, אני מאמין שאמא תחלים, שהיא תיכנס לבית נקי, צבוע, חדש, לבן. אומר לו, אבא שלו, יאללה. יש למטה, קנינו, כבר יש לנו כמה גלונים, יאללה, בוא אני אעזור לך. מגיעים לבית, פותחים את הדלת, כל הביוב עלה. כל הביוב עלה, והוא... מה עושים עכשיו, מה עושים? הבן הגדול ככה, לא איבד עשתונות. אבא, בוא קח את הילדים קצת בצד, תהיה איתם למטה, תשאיר לי את הכל. הוא מתחיל לגרוב את כל הביוב החוצה, ככה בקושי רב הוציא את כל הביוב. השכנים שהגיעו, עברו שם מהשביל, נהיה קצת מחליק מהביוב. אחד הבנים של השכנים החליק על הביוב, הם חזרו מחתונה. הילד הזה הקטן קראו לו, הוא כותב שם במעשה שהוא מספר, הוא אומר, הבן הקטן קראו לו שמעון של השכנים, כולו מלוכלך בביוב. והאבא התבייש, אז הוא אמר לשכנה, מה זה תסלחי לי? ו... אל תגיד לי תסלחי לי, אמרה לו, תתבייש לך, מה עשית לילד שלי, תסתכל, לכלכת, תינפת לו את הבגדים. לא, תביני אותי, אני אבין אותך, זה הילדים המלוכלכים שלך, זה מה שמגיע לך אתה. אתה מלכלך לילד שלי את הבגדים היפים שלו, אנחנו אנשים נקיים, מסודרים, אתה עם הבנים המלוכלכים שלך, למדתם ללכלך גם לאחרים. עכשיו, למה זה כאב לו בלב? הוא אומר שבאמת בתקופות האחרונות, תחשוב אבא, לטפל בילדים, אתה יודע מה זה, אתה שולח אותו לגן, אתה לא יודע לשלוח, זה גרב אדומה, גרב ירוקה, ולפעמים מכנסיים, ברמודה, עולה לו למעלה אחד, אחד למעלה, 7 למטה, זה לא קל. אז הוא פתאום, זה כך פגע בו שאשתו לו בבית, והיא לא מבינה, יש פה ילדים בלי אמא, והילדים שלך מלוכלכים. הוא נקרע, והוא אומר, אני עוד שנייה אחת, אני אומר לה, כל מה שיש לי. ואני נושך את השפתיים, אבל למה לא עניתי לה? לא בגלל שאני צדיק, הוא אומר. אני שבור! פתאום הזכירה לי את האמא, ואני פתאום נזכר איך הילדים מלוכלכים, וכל השכנים עכשיו רואים אותם כמה הם מלוכלכים. הוא אומר, אני שבור, פתאום הבן שלי, הבן שלנו נותן לו, אבא, אבא. אומר לו, מה? כולו עצבני. אומר לו, אבא, תראה את הבן שלהם, שימון הזה שהחליק, הוא לובש את הבגד שלי מהגמח. היא אומרת לך שזה שלהם והם מלובשים טוב. אבא, זה שלי. אומר לו, איך אתה יודע שזה שלך? הוא אומר, אבא, אני רואה את הטלאי שאמא שמה אדום, זה שלי, אמא תפרה את זה. הוא אומר, אני בכלל אותו רגע? עודי, תגיד לי, הבנים שלי מלוכלכים, היא לובשת את הבגנים של הילדים שלי? מהגמח!
אומר, לא ידעתי את נפשי, אבל סתמתי את הפה מהעצבים והלכתי, שתקתי, אמרתי על אשתו, כי אם אני לא שותק בשביל הילד הזה, אני שותק בשביל אשתו שבבית חולים. והוא חוזר לבית, אומר, וכל הלילה הוא לא יושן, רק נזכר במילים האלה, והוא אומר, אני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, ריבונו של העולם, לא בשבילי, תחזיר את האמא הזאת שהילדים האלה ילכו לרחוב נקיים, עם בגדים נקיים, לא בשבילי, תחזיר אותה, תחזיר אותה, ריבונו של העולם. אומר, יום אחרת הוא הולך ברחוב, הוא רואה את התלמיד חכם שהציע לו לתת צדקות, הוא אומר לו, הרב, עשיתי מה שאמרת, לקחתי את הבגדים לגמח כמו שצריך, אבל אתה לא יודע מה עברתי עם השכנה, סיפר לו את הסיפור, אמר לו, תדע לך, השתיקה הזאת שלך, אני מאמין באמונה שלמה, היא תחזיר לך את אשתך. ואז הוא סיפר לו על בנימין, שהאבן בחושן, בנימין קראו לה ישפה, ולמה ישפה? מלשון יש פה. בנימין זכה להכל, למה? כי הוא ידע את כל הסיפור של האחים. הוא יודע שאבא שלו מתמקמק בצער, ויכול לפתוח את הפה והוא לא אומר מילה. הוא ידע לשתוק. אמר לו, אשתך אם תהיה בריאה, דע לך? אני מאמין זרק בגלל מה שהיה שם. הוא חוזר לבית חולים, הוא מספר, אני חוזר לבית חולים, תחשוב, עובר שבוע, הרופאים מתחילים להגיד לו, תשמע, יש פה התקדמות לא קילה. אשתך בעלייה. הוא לא כל כך מאמין למה שאומרים, תקשיב, אשתך פעם ראשונה היא במגמת עלייה. הוא אומר, שבועיים אחרי זה, תקשיבו טוב, אשתו עומדת בצעדים ענקיים בבית חולים לצאת. חודשיים, אומר, היינו כבר בחוץ. אשתו חוזרת, בריאה, שלמה, נגמר! שמע! אומר, הגענו, אני לוקח את אשתי מהבית חולים, לאן הולכים? אומר לו, אני רוצה ללכת למערת המכפלה, הלכתם לשם, אני רוצה גם. קח אותי למערת המכפלה, הוא נוסע איתה למערת המכפלה, הוא רקד עם הילדים שלו, הוא אומר, ריבונו של עולם, אני הייתי פה לפני חודשיים, אני אמרתי לך תודה. גם עכשיו, ריבונו של עולם, תודה רבה לך. תודה ריבונו של עולם על השש שנים האלה, ותודה על אשתי שיהיה היום מי שינקה לי את הילדים המסכנים האלה. שמע טוב, הוא חוזר לבית, הוא אומר לאשתו, הוא לוקח שלט גדול, דף, הוא כותב, אנחנו עושים סעודת הודיה, אנחנו מזמינים את כל השכנים. מי מגיע לסעודת הודיה? מגיע השכנה ובעלה, מגיעים. יושבים שם. הוא אומר, אני שתקתי, עכשיו שמחה, אני לא אקלקל. בא בעלה של השכנה, אומר, אני אגיד לך משהו, אני כבר תקופה, לא יודע איך להגיד לך. רוצה לבקש לך מחילה, מה שאשתי עשתה, ואני שתקתי גם, לא אמרתי מילה. סלח לי. אומר, אני אגיד לך משהו? חשבתי על זה הרבה, אני חושב שאני צריך להגיד לך תודה. כי יכול להיות היום, אם אשתי יושבת פה בבית, ויצא מבית חולים, זה בגלל מה שהשם זימן לי עם אשתך ודחתי לשתוק. אולי אני צריך להגיד לך תודה במקום להקפיד עליך. יש לי אישה בבית עכשיו בגללך. יכול להיות בחיים שאתה תשתוק, אתה לא יודע מה עם הילד שלך. אתה תשתוק, אתה תכבוש את הכעס שלך, אתה לא יודע מה עם אשתך, איזה יופי. עם הפרנסה שלך, עם החיים שלך. ויבוא מישהו וישאל אותי, משתלם לשתוק? משתלם. בשבילך, בשביל אשתך, בשביל הילדים, בשביל כולכם. והשם יהיה בעזרנו, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. תזכו לחיים טובים. אשריכם. אין כמוך. אין כמוך, רבי שמואל.